כל חבר כנסת אלמוג כהן, עוצמה יהודית, שלום. בוקר שם, שלום וברכה. היי, שלום, מה אתה חשבת? אני אמרתי כאן, הרגשתי אי נוחות רבה מאוד בהופעתו הראשונה של בן גביר שם בזירה, כשהוא היסטרי, וכשהוא מתלהב. אפשר רגע, יעל, בסוף את רוצה לשמוע אותי או להשמיע? אני שמעתי את המונולוג שלך, זה בעיניי מסמל את כל מה שיפה בתקשורת אובייקטיבית, בעיקר מלל, לא מבוסס על שום דבר, מלבד פוזיציה. על מה אתה מדבר? איזה פוזיציה? יושבת... השר בן גביר, שנייה, אפשר לדבר? הרי שוב, העלית אותי כדי לשמוע אותי, נכון? תני רגע לדבר. השר בן גביר במופע מביך, ואם הוא לא מגיע לזירה, מה היית אומרת? בסופו של דבר יש עובדות מאוד ברורות. יש להגיע, זה יש להגיע, ויש להגיע, וחשוב מאוד שהוא הגיע, אבל נורא חשוב גם איך הוא מתבטא שם, אתה יודע, הוא כבר לא בקמפיין. גברתי, אנחנו הנחנו על שולחנה של היועמ"שית ביום שישי, בשעה 8:20 בבוקר, את כל, ביום שבת, ב-8:20 בבוקר, את כל מה שהיא ביקשה. כל מה שהיא ביקשה. את רוצה להילחם בטרור כמוני, נכון? כמה זמן לוקח לקבל החלטה אם לאטום את הבית של המחבל הארור הזה שרצח 7 מהאחים שלי ושלך? כמה זמן צריך לקחת? 6 שעות, 4 שעות, 5 שעות, 7 שעות, 14 שעות? על מה ולמה? על מה הטענה שלך? לא הבנתי, למי את באה בטענות? מזיע, תצוגה, לא הבנתי, מה את רוצה שהשר לא יגיע לזירה? לא. בערב השבת? לא הבנתי. רגע, הקשבת למה שאמרתי, הרי ברור שהוא אמור להגיע ויפה שהוא אמור להגיע, אבל הוא היום, הוא כבר לא באופוזיציה, והוא בטח לא נער גבעות, הוא השר לביטחון לאומי, שאמור בשעה כל כך קשה, לנסוח קצת ביטחון, קצת להשאות. זכות הציבור לדעת מה קורה עם היועמ"שית שלו. היא הבעיה, היועמ"שית היא כל הבעיה כולה, והיא גם הפתרון. זאת אומרת, גם השב"כ הוציא אתמול הודעה שהחומרים הונחו בשעה 8 וקצת בבוקר. עם מי את מתווכחת? על מי את... אבל אתה יודע, אבל אתה עונה לי, אתה מתייחס לדבר שהוא לא העניין, מפני שהיועמ"שית מבחינתי... אז מה העניין? העניין הוא טון הדיבור של השר לביטחון לאומי שאמור להרגיע ולהגיד בשעה כל כך קשה. הוא אמור להיות לא כאופוזיציונר, אלא כשר שאחראי על הביטחון. השר הביטחון לאומי. הוא כבר לא עומד מול השר בר לב. הוא כבר המושכות בידיו. גבירתי, אני חולק עלייך. שר הביטחון לאומי לא אמור להיות שר ההסברה, הוא לא אמור להרגיע. הוא אמור לבצע פעולות בשטח שישדרו לאויבים שלנו שיש מחיר כבד למה שהם עושים. וכשהשר, ואגב יש קונצנזוס, היה קונצנזוס של ראש השירות ושל הצבא ושל המשטרה לאטום את הבית. כמה זמן צריכים לחכות לגברת בערב מיארה? בואי תגידי לי, לא, תגידי, אז מה הטענה שלך? כל העניין כולו הוא העיתוי של האטום את הבית, אם לעשות את זה מיד או לעשות את זה למוחרת או יומיים אחר כך, זה הנושא. את עכשיו מומחית ללוחמה בטרור. את בעצם באה ואומרת לי, אני יעל דן, המגישה שאני מאוד מעריך אגב, אני מומחית ללוחמה בטרור כנגד האטם של המשטרה, של השבק, של ראשי מערכת הביטחון. אני לא מבין מה קורה פה. אתה לוקח אותה... זה תוכנית פוליטית? מה זה תוכנית הזאת? אדוני, חבר הכנסת אלמוג, אתה לוקח את הדיון למקום אחר לחלוטין. כל מה שניסית לומר... לא, המונולוג שלי דיבר על השר לביטחון פנים, שהוא היום במקום שהוא צריך לדבר על הציבור בטון אחר לגמרי ממה שהוא דיבר כאשר הוא היה באופוזיציה. אבל אני רוצה עכשיו לדבר איתך. תיכנסי בתור יועץ התקשורת שלך, אני רוצה לשאול אותך על הציוץ שאתה צייצת, וטוויטר מחקו אותו, אם אני מבינה נכון, הם מחקו אותו. ואתה כותב שם בציוץ שלך, אתה אומר עבודה יפה ומקצועית ללוחמים, ואתה מוסיף וכותב, תמשיכו להרוג בהם. מה אתה מנסה להגיד? מה את חושבת שאני מנסה להגיד? אני חושבת, אני מאמינה... את הרי אישה מאוד אינטליגנטית. אני מאמינה, רגע, בואי נגיד לך, אני חושבת שאתה אכן פונה לחיילים, ואתה אומר להם, תמשיכו להרוג בהם, הם חבלים במי שצריך, אבל האמירה הזו שלך מתעלמת, אתה הרי לא מנהל את המבצע. היחיד שיכול להגיד מין משהו כזה, הוא מפקד המבצע, או הרמטכ"ל, או שר הביטחון. לא, או שר הביטחון. אתה מבין שכאשר צהל פועל שם, הוא פועל באופן מאוד כירורגי, מאוד כירורגי, ומחסל את מי שצריך. רגע, גברתי, אותי את רוצה ללמד איך נלחמים בטרור? הלוחמים שהיו שם בפעילות הזאת, הספציפית מאוד הזאת בג'נין, אני דיברתי איתם שעה אחרי שהם יצאו. על מה את מדברת? בסופו של דבר, בוא נהיה פרגמטיים, אוקיי? הם צריכים שאתה תעודד אותם, אין להם מפקדים שאומרים להם את מי להרוג ואת מי לא. גברתי, אפשר רגע לדבר ברשותך?
בוא נהיה רגע פרגמטיים. במבצע הזה פעילות יוצאת מן הכלל, מתוחכמת מאוד, על ידי טובי הלוחמים שלנו, נהרגו 9 אנשים. אחת מהם בלתי מעורבת. לא יודעים מי הרג אותה, כן? סביר להניח שלא מחבלים הרגו. אז מה ניסית להגיד? תמשיכו להרוג בהם. מה רצית לומר בזה? תמשיכו להרוג מחבלים. מה זאת אומרת? כמה שיותר דם של מחבלים, יותר טוב. אני מאוד אוהב את זה. מה, אני צריך לסבול מזה? את סובלת מזה שמתים מחבלים? ממש ממש לא, אני רק חושבת שמי שצריך לתת, מי שצריך לתת הפקודה הזאת זה המפקדים ולא אתה, כי יש משמעות מתלהמת ומסוכנת באמירה תמשיכו להרוג בהם. מה מסוכן באמירה הזאת, גברת? בואי תסבירי לי. היא אומרת תהרגו בלי הבחנה, זה מה שהיא אומרת, תמשיכו להרוג בהם. לא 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 לא, זה הפוזיציה והפירוש הלא-אובייקטיבי שלך. כל בן אדם, לא לא, זה לא די עם הפוזיציה. את בהתחלה הבאת לנו פה מונולוג שנשמע כאילו אני בהפגנה אתמול בקפלן. לא, ממש לא. אני לא לוקחת, אגב, אני לא לוקחת חלק בשום הפגנה. גברתי הנכבדת, ברשותך תני לסיים. אני כל חיי הבוגרים לחמתי למען מדינת ישראל. הלוחמים שהיו בפעילות הזאת הם חברים שלי, הם אחים שלי, הם משפחה שלי. אני באתי ואמרתי להם כל הכבוד על העבודה המקצועית, על אף הקשיים שהיו שם בשטח. וזריקה של מטענים וירי של טלפים, פעלו בצורה מצוינת, ואת כציונית אמורה להגיד לי כן אלמוג אתה צודק. הרי מה הטענה? ברור שאני נגד, אני לא מבהיר את זה כי זה כל כך מובן מאליו שאנחנו נגד מוות של בלתי מעורבים. לא צריך להגיד את זה מי שלא חושש באמת. למה אתה צריך להגיד להם? תמשיכו להרוג בהם, יש להם מפקדים שמנחים אותם. למה אתה צריך להגיד להם את זה? אתה לא מבין את המשמעות שיש לזה? כדי לחזק את רוחם, לא, אני לא מבין את המשמעות, בואי תסבירי לי. תגידי לי. הלוחמים האלה, את אומרת שהם, רגע, שנייה, את אומרת שהם מאוד מקצוענים, נכון? הרי זה מדובר בטובי בנים. נכון, הם לא צריכים שאתה תעודד אותם, הם צריכים שהמפקדים שלהם ינחו אותם. ברשותך, גברתי, את חוששת שמה שאני אומר להם... למה טוויטר מחקו לך את זה? למה טוויטר מחקו לך את הציוץ הזה? כי אתם שולטים, כי אתם שולטים על התקשורת. אתם זה הפרוגרסיבים מהשמאל, שולטים על התקשורת, וזה מה שאתם עושים גם עכשיו בתחילת המונולוג שלך. זה היה מונולוג שנשמע כאילו הייתי אתמול בהפגנה בקפלן. זה היה לא מקצועי. יש לך טעות, אדוני. יש לך טעות גדולה מאוד. עכשיו תגידי. לא, לא, לך יש טעות, גברתי. שאת חושבת שכולנו טיפשים. בסדר, זכותך. חבר הכנסת אלמוג, אני מבינה שאחד הצעדים הבאים הוא הכשרת יישובים. זה יועיל למצב? זה ישפר את המצב? בסופו של דבר אני בא ואומר בצורה מאוד פשוטה. היישובים הללו זה לא משהו שבא בעקבות הפיגוע. זה משהו שהיה כבר תוכנן עוד לפני. פשוט זה כשרוצחים 7 אחים או 8 אחים שלי, שאני כבר, אני לא יודע להבדיל בין המחבל אם הוא נספר או לא, ובאים ושוחטים אותם בבית התפילה שלהם. הרי אתכם, אני יודע שזה מאוד מזעזע. אותך זה מאוד מזעזע הדבר הזה. אז כן, זה מעיץ תוכניות להתיישבות, כי ככה מנצחים את הטרור. תפסיק לדבר בשמי, בבקשה. אני שואלת אותך, האם הכשרת יישובים עכשיו, במצב הכל כך רגיש, האם זאת התשובה הנכונה? האם זאת התשובה הנכונה עכשיו? מעיזה להטיף לי מוסר, כשאת דיברת, חבר הכנסת אלמוג כהן. חבר הכנסת אלמוג כהן, אני מודה לך. תודה רבה. תודה, תודה. תודה לך, ניצן. שלום רב ניצב, סליחה, ניצב בדימוס אריה אמיץ, לשעבר מפקד...